איך מקבלים שבת? לדעת השולחן ערוך, שבת מקבלים על ידי זה שמברכי, על ידי זה שאומרים, או ברכו את השם המבורך, שזו הפתיחה לתפילת ערבית, או במקביל על ידי זה שאומרים מזמור שיר ליום השבת. ברגע שאנחנו ענינו ברכו את השם המבורך, או שאמרנו מזמור שיר ליום השבת, אומר השולחן ערוך, השבת פה. אסור לעשות מלאכה, אסור לעשות כל פעולה. עכשיו, אני יודע שמיד עולה לכם בראש שברכו את השם המבורך, אומרים כבר בלילה שיצאו הכוכבים. אבל את האמת היא שזה לא כל כך מדויק, כי הרבה פעמים מתפללים פלג המנחה. ואז אתה אומר ברכו את השם המבורך, וזה עוד לא שקע השמש. ובזמן הזה בן אדם כבר קיבל על עצמו שבת, נאסר במלאכה. אסור לו לעשות שום מלאכה, למרות שעדיין השמש לא שקע, כי באמירת ברכו את השם המבורך, כמובן בציבור, כן, לא אומרים את זה ביחיד, מקבלים על עצמנו את השבת. יש מה שאומרים בלכה דודי, בואי קלה, בואי קלה, שלוש פעמים, שזה אגב מכוון על פי האריזל, כנגד נפש, רוח ונשמה, כנגד כל הנרן. אנחנו מקבלים על עצמנו את השבת, אז לדעת השולחן ערוך זה רק הזמנה. זה לא באמת קבלת שבת. אבל האריזל אומר שמתי שומרים בואי קלה, בואי קלה, שלוש פעמים, קיבלת על עצמך כבר את השבת, השבת נמצאת פה איתנו. אז הרב עובדיה מסכם את הדיון הזה ואומר שצריך להשתדל מי שיכול להחמיר, שכבר באמירה של בואי קלה, בואי קלה, שלוש פעמים, כבר אז לקבל על עצמו את השבת ולהימנע מלעשות מלאכה ולחשוש לדעת רבנו האריזל. הייתי רוצה פה לרדת טיפה לרזולוציות יותר פרטניות. אמרנו שקבלת שבת זה בברכו את השם המבורך. שימו לב לקטע הבא. בן אדם נכנס לבית הכנסת וכבר עשו שם קבלת שבת. הוא מהמאחרים, או שבבית כנסת התפללו מוקדם. האם הוא יכול להתפלל מנחה של יום חול? האם ניתן להתפלל מנחה של יום חול שהציבור כבר עשה קבלת שבת? כותב הרב עובדיה, שאנחנו לא מתפללים מנחה של יום חול, בן אדם יחיד לא מתפלל מנחה של יום חול, אתה רוצה, לא קיבלת עוד שבת ופספסת, צא בחוץ ותתפלל לשם ביחיד, לא בבית הכנסת. לפעמים אתה רואה כבר עשו קבלת שבת ופתאום נימד איזה אחד בצד מתפלל תפילת מנחה, לא עושים את הדבר הזה בתוך בית הכנסת, צריך לצאת בחוץ. אלא אם כן מדובר בקבוצה של 10 אנשים. אבל את האמת אני אגיד לכם, מבחינה פרקטית הם יכולים להתפלל בבית הכנסת אם זה מניין, אבל מבחינה מציאותית זה לא עובד, בקיצור, כי כבר הציבור שרים כבר את הפזמונים של קבלת שבת, אז מה עכשיו יעמדו, יעשו פה מניין? אז בדרך כלל יוצאים החוצה, ומתי שיוצאים בחוץ, אז כבר מתפללים ועושים את התפילה. נקודה נוספת שקשורה לעניינים הללו של קבלת שבת, שהיא מאוד חשובה, שימו לב לעניין הבא. אמנם נכון, בשבתות החורף זה פחות מצוי, אבל בשבתות הקיץ צריך מאוד להקפיד. לפעמים יש מניין של פלג המנחה. פלג המנחה הם מתפללים כשעה לפני השקיעה, הם עושים תפילת ערבית. עכשיו, הם מסיימים בדרך כלל שהציבור מגיע לתפילת מנחה. עכשיו, מה קורה? אני למשל לא התפללתי פלג המנחה, אני מתפלל ערבית בתפילת מנחה וערבית עם המניין המרכזי של הבית הכנסת. אני מגיע לבית הכנסת, פתאום אני שומע את המניין הקודם שהם אומרים ברכו את השם המבורך. עכשיו שימו לב טוב, בדרך כלל שאומרים ברכו את השם המבורך, אז הציבור עונה, תמיד עונים, ברוך השם המבורך לעולם ועד. פה אומר הרב עובדיה, אם אתה תגיד על החזן ברוך השם המבורך לעולם ועד, אתה כבר לא יכול להתפלל תפילת מנחה. מבחינתך הכנסת את השבת, נגמר, זה כבר שבת. אז מה אני אעשה? אומר הרב עובדיה, תתפלל ערבית פעמיים. פעם אחת ערבית של שבת, ועוד פעם תשלומים על תפילת המנחה שאתה פספסת אותה. כי אתה לא יכול להגיד ברכו את השם המבורך, להפוך את זה לשבת, ולקחת סידור ולהתפלל תפילת מנחה של יום חול. זה לא עובד. לכן, אם אדם מגיע, יש לפעמים בתי כנסת שיש להם חדרים עם כל מיני מניינים. צריך מאוד מאוד להשגיח, לא לענות איתם ברכו את השם המבורך. עוד לא התפלל את המנחה? כנס לבית הכנסת שלך, תמתין שתתחיל תפילת מנחה, ואל תענה ברכו את השם המבורך למניינים אחרים, כי אתה מקבל שבת ולא תוכל להתפלל מנחה. אגב,
מה כן לעשות, הרב עובדיה אומר, שאפילו לא אי אפשר להגיד תנאי, להגיד, אני אגיד ברכו את השם המבורך, ואני אומר בפירוש אני לא מקבל על עצמי שבת. זה לא עובד. שאתה אומר ברכו את השם המבורך שבת, פה סיימנו. לכן אומר הרב עובדיה, מה יעשה? הוא אומר, יערער בליבו שהוא לא מקבל שבת, ויערער במחשבתו, ברוך השם המבורך לעולם ועד. אבל לא להוציא את זה בשפתיים. הוצאת בשפתיים, אמרת, ברוך השם המבורך לעולם ועד, ידידי, השבת כבר אצלך. אתה כבר התחלת את יום השבת, ותעשה ערבית פעמיים. אגב, בנוגע לתפילת השלומין. תמיד שמתפללים תפילת השלומין, לא יודע, מישהו קרא, פספס תפילה, בשוגג, באונס. ברגע שבן אדם מתפלל תפילה של תשלומין, אז במקום הזה צריך לדעת שהתפילה הראשונה היא תפילת הקבע, התפילה השנייה היא תפילת התשלומין. זאת אומרת, ערבית הראשונה, דוגמה, פספסתי מנחה של שבת, ערבית הראשונה זו ערבית של שבת, הערבית שאני עושה בפעם השנייה חוזר על אותה תפילה. היא תהיה כנגד התשלומין לתפילת המנחה. ואם עשיתי להפך, לא ידעתי, אמרתי, אני לא, קודם כל עושים מנחה, כאילו התכוונתי, קודם כל זה התשלומים, ואחרי זה התפילה הקבועה, לא יצא ידי חובה, חוזר עוד הפעם על תשלומים. התפילה הראשונה היא תפילת החובה. זה צריך בנקודה הזו לזכור. תמיד, לא משנה, גם אם אתה מתפלל ערבית פעמיים או מנחה פעמיים, הראשונה חובה, השנייה היא לתשלומים. במאמר המוסגר, אני טיפה סוטה מהנושא, אני יודע, זה נושא הלכתי פרופר, אבל בכל אופן זה דבר שהוא חשוב. בן אדם הגיע לבית כנסת ששם ביום חול, ביום חול, התפללו ערבית מוקדם, והם אמרו ברכו את השם המבורך, והוא ענה איתם ברוך השם המבורך לעולם ועד, הוא יכול להתפלל אחרי זה תפילת מנחה? התשובה היא כן. למה? כי זה לא הפך להיות לילה. זה נשאר עדיין יום חול. אבל בשבת שאני עונה למניין ברכו את השם המבורך, אז אני קיבלתי על עצמי את השבת מבעוד יום. אז זה שבת, אי אפשר להתפלל תפילה של חול. לכן ערבית של שבת זה שונה. עכשיו נעשה הפוך. עכשיו אני רוצה לעשות הפוך. אני, לצורך העניין, התפללתי פלג המנחה. לצורך הדוגמה, קבלת שבת רגילה זה בשעה 6 בערב, אנחנו עשינו תפילת ערבית בשעה 5, סיימנו, עם הדלקת הנרות הסתיימה לנו תפילת ערבית. אנחנו בשעה 6, שכל הציבור מגיע להתפלל, אנחנו הולכים לעשות קידוש. אני בא לצאת מבית הכנסת, אני כבר שבת אצלי, זהו, סיימנו. אני בא לצאת מבית הכנסת, פתאום יש מניין של תפילת מנחה. והם אומרים שם הקדושה של תפילת מנחה. אני יכול לענות להם לקדושה? התשובה היא כן. למרות שהם מתפללים תפילה של יום חול, למרות שאין קדושה בתפילת ערבית, אבל אני יכול לענות, כי אין בעיה של חולין בעניית קדושה. לכן אם כבר קיבלתי על עצמי את השבת, אני ודאי יכול לענות למישהו אחר שעוד מתפלל תפילת חול, אני יכול לענות לו לקדושה, לאמנים, לקדישים, זה דבר שהוא לא פוגע. אבל להפך צריך להשגיח, כי אם אני אענה לתפילת ערבית ברכו את השם המבורך, השבת כבר נמצאת איתנו. סיכום, מה ראינו היום? למדנו היום שקבלת שבת תלויה בדיבורו של האדם, שאדם מקדים לקבל שבת זה תלוי בדיבור. כי אם השם משקעה, דיברת, לא דיברת כבר השבת פה. אני מתכוון שאדם רוצה להקדים את השבת, אז זה תלוי בדיבור. לדעת השולחן ערוך, אמירת מזמור שיר ליום השבת או ברכו את השם המבורך בציבור, מקבלת על עצמנו את השבת. לדעת האריזל, גם אמירת בואי קלה, בואי קלה, בואי קלה, זו קבלת שבת ולא סתם הזמנה שאנחנו מזמינים את שבת. והרב עובדיה אומר שיש לחוש לדברי האריזל, ומי שאומר את זה כבר קיבל על עצמו שבת ונאסר במלאכה. אמרנו שאם אדם עוד לא התפלל מנחה והוא ענה ברכו את השם המבורך למניין כבר שהתפלל, יצא ידי חובה וקיבל על עצמו את השבת, והוא לא יכול להתפלל מנחה של שבת, מנחה של יום חול, אלא הוא צריך להתפלל ערבית של שבת פעמיים. אמרנו להפך, אדם שכבר התפלל ערבית מוקדם ועכשיו הוא יוצא מבית הכנסת והוא שומע מניין של תפילת יום חול של מנחה שאומרים קדושה, יכול לענות איתם, כי אין בקדושה חלילה זלזול או משהו שהוא פוגע בכבודה של השבת. אדרבה, זה דבר קדוש, נאצל ומרומם. זה למעשה העניין שמסמל קדושת השבת. יהי רצון שהיופי, הקדושה והדברים הנפלאים של השבת יאירו לנו על כל ימות השבוע.